תחום המחשוב כבש את העולם כולו וגם חדר למרפאות שיניים. למעלה מ-20% מרופאי השיניים בארצות הברית משתמשים בטכנולוגיות ממוחשבות. גם בארץ המודעות והשימוש בטכנולוגיות האלה רק הולך וגדל. שלום לדוקטור ברנר דהן. שלום טליה. אז מה הכוונה במרפאת שיניים דיגיטלית? אנחנו כמובן מתכוונים על כך שלא רק הצוות האדמיניסטרטיבי ישתמש במחשבים למתן תורים או מרשמים, אלא שרופא בעצמו יהיה מעורב בטכנולוגיית המחשוב. הטכנולוגיה הזו מערבת תוכנות שמסוגלות לצלם בצורה דיגיטלית את הפה של המטופלים, ומשם לבצע תוכניות טיפול וליישם אותם במרפאות שיניים. אני מניחה שמדובר בציוד מאוד יקר, זה לא ציוד סטנדרטי. מדובר בציוד יקר, אבל זה ציוד שלאט לאט חודר לכל מרפאות השיניים, ולאט לאט הציוד הזה בא לנער את המרפאות. אבל זה מרפאות בטח מאוד יוקרתיות ומאוד אליטיסטיות. לא בהכרח. מדובר בסך הכל במרפאות שבהן הרופא מעוניין להתקדם. הוא צריך לרכוש את הציוד, לעבור הכשרה ולצאת לדרך. הבנתי. עכשיו, איך זה באמת עובד בתוך חדר רופא? מאוד פשוט. המצלמה הדיגיטלית הוא הסורק, מחליף את המטבעים הישנים, כאשר היו מכניסים כל מיני חומרים לפיהם של המטופלים. משם הוא עושה תמונה דיגיטלית שעוברת למחשב על ידי בקובץ מסוים. אותו קובץ בונה את הפנים ואת השיניים של המטופל, ושם ניתן לבנות כתרים או שרזורים בעזרת חריטות ממוחשבות. נשמע לי שזה מאוד מזרז את התהליך, לפי מה שאתה מתאר, התהליך מהיר יחסית. מזרז, תוך יום אחד אפשר לקבל כתר, חכסינה, זירקוניה או אחר, ואפשר גם לעשות שני כתרים דומים, כך שתהיה גם רזרבה למטופל. נשמע העולם הבא. תודה רבה לך, דוקטור ברנר דהן. בבקשה.